תכירו את המדחס עם תצוגה דיגיטלית מדויקת, מאפשר לכם לדעת בדיוק מה הלחץ הנוכחי, ויש לו גם פנס ראיית לילה, מה שהופך אותו מושלם לשימוש בכל מצב, עם מהירות ניפוח משופרת ב-25% ועצירה אוטומטית בלחץ הרצוי. אתם יכולים להיות בטוחים שהניפוח יהיה קל ובטוח. שימו לב, יש 8,000 ביקורות, מתוכם 301 ביקורות של ישראלים. תשימו לב לכל הביקורות. בנוסף לזה השגנו לכם שני קופונים. קופון אחד של כמה דולרים, ובמידה ואם אתם קונים שני מוצרים, אז אתם מקבלים קופון מיוחד עם הנחה מוגדלת. אם אהבתם את המוצר, ניתן למצוא את הקישור בעמוד הטלגרם שלנו או בעמוד הפייסבוק. נכנסים לפרופיל האישי שלי ושם יש קישור לערוץ טלגרם, ומשם ניתן גם להגיע לדף פייסבוק. זהו מוצר מושלם לחובבי האופניים, רכבים, קטנועים, קורקינטים. אז כל מי שצריך פעם לנפח גלגל או בקבוע חייב את המוצר הזה. זהו מוצר קטן עם סוללה חזקה שמספיקה לנפח עד 10 צמיגים בטעינה אחת. נצלו את ההנחה המיוחדת לחברי הקבוצה שלנו אוצרות עלי אקספרס.